פרק ט'. ויאמר אדוני אל משה בוא אל פרעה ודיברת אליו, כה אמר אדוני אלוהי העברים שלח את עמי ויעבדוני, כי אם מאן אתה לשלח ועודך מחזיק בם, הנה יד אדוני הויה במקנך אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובצאן, דבר כבד מאוד. והפלה אדוני בין מקנה ישראל ובין מקנה מצרים, ולא ימות מכל לבני ישראל דבר. וישם אדוני מועד לאמור, מחר יעשה אדוני הדבר הזה בארץ. ויעש אדוני את הדבר הזה ממחרת, וימות כל מקנה מצרים, וממקנה בני ישראל לא מת אחד. וישלח פרעה, והנה לא מת ממקנה ישראל עד אחד, ויכבד לב פרעה, ולא שילח את העם. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון, קחו לכם מלוא חופניכם פיח כבשן, וזרקו משה השמיימה לעיני פרעה, והיה לאבק על כל ארץ מצרים, והיה על האדם ועל הבהמה לשכין פורח, אבע בועות בכל ארץ מצרים. ויקחו את פיח הכבשן, ויעמדו לפני פרעה, ויזרוק אותו משה השמיימה, ויהי שכין אבע בועות פורח באדם ובבהמה. ולא יכלו החרטומים לעמוד לפני משה מפני השכין, כי היה השכין בחרטומים ובכל מצרים. ויחזק אדוני את לב פרעה, ולא שמע עליהם כאשר דיבר אדוני אל משה. ויאמר אדוני אל משה, השכם בבוקר, והתייצב לפני פרעה ואמרת אליו, כה אמר אדוני אלוהי העברים, שלח את עמי ויעבדוני. כי בפעם הזאת אני שולח את כל מגפותי אל לבך, ובעבדיך ובעמך, בעבור תדע, כי אין כמוני בכל הארץ. כי עתה שלחתי את ידי, ואך אותך ואת עמך בדבר, ותכחד מן הארץ, ואולם בעבור זאת העמדתיך, בעבור הראותך את כוחי, ולמען ספר שמי בכל הארץ. עודך מסתולל בעמי, לבלתי שלחם, הנני ממטיר כעת מחר, ברד כבד מאוד, אשר לא היה כמוהו במצרים, למן היום היווסדה ועד עתה. ועתה שלח העז את מקנך ואת כל אשר לך בשדה, כל האדם והבהמה אשר יימצא בשדה, ולא יאסף הביתה, וירד עליהם הברד ומתו. הירא דבר אדוני מעבדי פרעה, הניס את עבדיו ואת מקנהו אל הבתים, ואשר לא שם ליבו אל דבר אדוני, ויעזוב את עבדיו ואת מקנהו בשדה. ויאמר אדוני אל משה, נטה את ידך על השמיים ויהי ברד בכל ארץ מצרים, על האדם ועל הבהמה ועל כל עשב השדה בארץ מצרים. ויית משה את מטהו על השמיים, ואדוני נתן קולות וברד, ותהלך אש ארצה, וימטר אדוני ברד על ארץ מצרים. ויהי ברד ואש מתלקחת בתוך הברד, כבד מאוד אשר לא היה כמוהו בכל ארץ מצרים, מאז הייתה לגוי. ויח הברד בכל ארץ מצרים, את כל אשר בשדה מאדם ועד בהמה, ואת כל עשב השדה היכה הברד, ואת כל עץ השדה שיבר. רק בארץ גושן, אשר שם בני ישראל, לא היה ברד. וישלח פרעה ויקרא למשה ולאהרון, ויאמר עליהם, חטאתי הפעם, אדוני הצדיק, ואני ועמי הרשעים. העתירו אל אדוני, ורב מהיות קולות אלוהים וברד, ואשלחה אתכם, ולא תוסיפון לעמוד. ויאמר אליו משה, כצאתי את העיר אפרוס את כפי אל אדוני, הקולות יחדלון, והברד לא יהיה עוד, למען תדע כי לאדוני הארץ. ואתה ועבדיך ידעתי כי טרם תראון מפני אדוני אלוהים,
והפשתה והשעורה נוקתה, כי השעורה אביב והפשתה גבעול. והחיטה והקוסמת לא נוקו, כי אפילות הנה. ויצא משה מעם פרעה את העיר, ויפרוס כפיו אל אדוני, ויחדלו הקולות והברד, ומטר לא ניתח ארצה. וירא פרעה כי חדל המטר והברד, והקולות, ויוסף לחתו, ויכבד ליבו הוא ועבדיו, ויחזק לב פרעה, ולא שילח את בני ישראל, כאשר דיבר אדוני